עשרת הדיברות מוכרים כמעט לכל אדם בעולם המערבי כקובץ חוקים נוקשה ובלתי מתפשר, אבל מתברר שהם גם יכולים להוות השראה לא רעה למוסיקת רוק בועטת. בבת חפר יתקיים מחר פסטיבל מקורוק. זו השנה הרביעית שהוא מתקיים. שלום לך, ענבל בריסקין פרי, מיוזמות הפסטיבל. איך יוזמים פסטיבל כזה, ובכלל, איך מושכים בני נוער לפסטיבל כל כך לא סקסי לפי כותרתו? לגמרי. היוזמה היא של מועצה האזורית עמק חפר, בשיתוף עם היישוב בת חפר, גוף שנקרא זית, שזה זהות יהודית תרבותית, ומחלקת הנוער של המועצה. הרעיון הוא באמת להנגיש את החומר העתיק הזה גם לבני נוער, בצורה שהם הכי אוהבים, בדרך שהם הכי אוהבים, וזו המוזיקה. בעצם השילוב הזה בין המוזיקה שבא להם באופן טבעי לבין מורים טובים, אפשר לקרב אותם לזה, להנגיש אותם, וליצור איזשהו שיח שדרך אגב יכול לכלול גם כעס ואי הסכמה, אבל איזשהו שיח. זאת אומרת שבכל שנה בוחרים נושא מתוך המקורות, ואז הלהקות הצעירות האלה, בני הנוער האלה, לוקחים את החומרים, יושבים וכותבים, בעצם נוצר בהם, בתוכם דיון על הנושא? הם ממש עוברים בית מדרש, הם נפגשים 8-10 פגישות שבהם הם בכל מפגש כזה, השנה הובילה את זה האומנית אלמה זוהר, הם מתעמתים עם חלק מהדיברות, עם המקורות, כולל גם שירה מודרנית, ובודקים איפה זה מוצא אותם, איפה זה רלוונטי להם היום, איפה הדיבר כבד את אביך ואת אמך, לא רלוונטי בצורה אחרת. בואי נקבל ככה תימה שנבין לגבי התוצאה, איך זה יוצא, זה שיר עיר החטאים של להקת אינפיניטי פרדוקס, זה מהשנה שעברה מהפסטיבל. הנה. אז הם מתעסקים עם החומרים האלה, וזו תחרות למעשה. כן, זו תחרות. אם שאלת על הדרך לגייס את בני הנוער, אז אחת מהדרכים זה באמת לקיים את התחרות. בכל זאת זה נותן איזושהי הקפצה לכיוון ההשתתפות. זו השנה הרביעית, אז כבר יש לכם ניסיון, הקהל מגיע? הקהל מגיע, הפסטיבל של מחר בערב בשעה 7:30 מופנה לכל הגילאים. אנשים באים ורואים סוף של תהליך. למעשה שהוא שמח, שהוא שלנו, שהוא בעברית. הזכר היחיד לאנגלית בערב הזה זה חלק מהשמות של הלהקות, כמו Infinity Paradox שאיתנו כבר שנה שלישית. זה לא רק מוזיקה, יש גם דיון שמתנהל בפתח הפסטיבל. כן נוצרת אינטראקציה עם הקהל, נכון? אינטראקציה עם הקהל פחות, הילדים חוזרים הביתה, ואנחנו שומעים מההורים שלהם שהם מנהלים דיונים גם איתם בנושא חלק מהדיברות שהם למדו עליהם. זה משפיע הלאה, זה מכה גלים. כן. הפסטיבל נוגע בכולם. מחר, 7:30 בערב, פסטיבל מקורוק. שיהיה בהצלחה. תודה רבה.